מה קורה חברים וחברות, אני בוזוקי, והיום אנחנו נדבר על למה אני קצת מודאג מהרחבות של סקארלט וויולט. אז ביקורת על סקארלט וויולט עוד לא עשיתי, אני אגיד את זה ככה, המשחקים היו כיפים, הפוקימונים מהממים, המנגינות היו פשוט מעולות, וזהו. המשחק לא רץ טוב, הקריחים גורמים לשייניאנט להיות מייגע, ואין מה לעשות, המשחק לא נראה טוב. אז אנחנו מחכים לדי-לסי כבר הרבה מאוד זמן, הדי-לסי הוכרז בפוקימון דיי ב-2023 בפברואר, ועד חודש יולי לא קיבלנו כלום. וגם עכשיו היה טריילר בדיירקט, אבל הוא לא הראה שום דבר. הוא לא הראה שום דבר חוץ מכמה פוקימונים שחוזרים. שום דבר חדש. לא מצב משחק מסוים או איזה מוד מגניב. אין פוקימונים חדשים מעבר לאלה שהכריזו עליהם בפברואר. והכי מוזר זה, למה אין תאריך? הרחבות של סורד ושילד כבר יצאו בפרק זמן הזה שאנחנו עכשיו מחכים, ועוד אין לנו שום מידע. ואם אני מדבר על סורד ושילד, אז בואו ניקח את סורד ושילד כדוגמה עם הרחבות שלו. כשהכריזו עליהם, ידענו שאנחנו הולכים לקבל צורות לג'יגנטמקס חדשות, לבלסטויז ווינזור. זה מספיק בשביל לגרום לי לרצות את זה. באותו רגע שהוא הוכרז בכלל, היה איבנט מיוחד במשחק עם צורה חדשה לפוקימון שאנחנו אוהבים, גלריאן סלופוק. אם זה לא מספיק, הראו לנו את אורשיפו ואת שתי הצורות שלו. אם זה לא מספיק, הראו לנו את קלירקס ואת שני הסוסים. אם זה לא מספיק, הראו לנו צורות חדשות לגמרי למולטרס, זפטוס וארטיקונו. ובנוסף קיבלנו גם תאריכים, או לפחות את החודשים הרלוונטיים. אל תבינו אותי לא נכון, אני עדיין מחכה ומצפה מאוד לרחבות האלה, אני באמת מקווה שנקבל תוכן טוב שיצליח להחזיק אותנו במשחק. מעבר לכמה שנים שצדתי, אני מוצא את עצמי בלי חשק גדול לחזור למשחק בסיס כמו שהוא כרגע. כמובן שנשחק פה ושם, אבל הדי-לסי יהיה מה שיחזיר אותנו חזק. אני מקווה שפוקימון מבינים את זה, אבל מה שגרם לנו לרצות לשחק ברחבות של סורד ושילד היה האינטריגינג הזה, לתת לנו את סלופוק פתאום. להראות לנו דברים שאנחנו ממש אוהבים, כמו וינזור, בלסטויז, מולטרס, זפדוס, ארטיקונו, רג'ים חדשים. בסקארלט וויולט אין את זה כרגע, אז אני באמת, אין לי מה להתלהב מהמשחק, חוץ משלושת הפוקימונים המוזרים האלה שקיבלנו. ההרחבה השנייה קצת יותר קריטית, כי בה צריך להיות משהו שיחזיק אותנו עד המשחק הבא של פוקימון, בין אם זה רימייקים לדור 5 ובין אם זה דור חדש או לג'נדס חדש. בסורד ושילד, הדיינמקס אדוונצ'רס עשו עבודה מדהימה כדי להחזיק אותנו. גרובייל, לא שייני. היה הרבה דברים שאפשר לשפר בזה, אבל סך הכל זו הייתה חוויה מעולה ומוד שהוא סופר כיפי. הייתי רוצה לראות את זה חוזר גם כאן, אבל רק אחרי שהמערכת ריידים כאן עוברת שינוי משמעותי, כי כרגע לעשות ריידים בסקארלט וויולט זה הרבה יותר מתסכל מאשר כיף. וזה למה אני קצת דואג לגבי הרחבות, אני מקווה מאוד שהם יעשו עבודה טובה, ואני מאוד מאוד רוצה לחזור לזה, ואני מאוד מאוד מצפה לזה. מה אתם חושבים על הרחבות של סקארלט וויולט כרגע? מתי לדעתכם נקבל אותם, והאם יהיו פוקימונים חדשים בנוסף לכל מה שראינו? אני מאוד מאוד מקווה שכן. זהו חברים, תודה ענקית שצפיתם, אני לא יכול לחכות לשחק איתכם ברחבה ועוד מדברים מגניבים. ולגבי סיום לסרטון, אני חושב שאולי...